is wel heeft only small impression on there at Gelgimus Street. Gelgimus Street in Rishon as well. This is not all there. As you can see, the buttons are old. הלוואה אחת מזלת שם על החוף. תאמין לי, אתם יכולים הביתה עם זה. אז... מה את אצלם? את המעלית. אבל באמת, מה כאילו זה הבא? מה פה את הבא? חובב את זה. איזה חבוד. מה אתה חובב פה? סתם כיף צלם את זה. וואלה? זה כיף. Bye, Bye.